זה מטורף. אז לכן, אדם צריך לדעת שברגע שאנחנו באמת הולכים עם ראש ישר, עם הבנה שלא הכל מובן מאליו, רק אז אתה תהיה שמח. ברחוב הכל בנוי בצורה כזאת של... שכאילו מי זה נקרא האדם המאושר ברחוב? מי הזה המאושר ברחוב? ברחוב המאושר זה... והנחשב זה אותו אחד שלא מתלהב ולא מתפעל מכלום. הוא הולך ברחוב, ואתה אומר לו, וואו, ראית איזה אוטו? הוא עושה לך ככה. יש לי יותר מזה. אתה אומר לו, בית יפה. אתה לוקח אותו לטיול יפה. כאילו, כל מה שאתה מראה לו, המנוע שלו חורק. אין משהו אחד שהוא יגיד לך יפה. למה? אם הוא יגיד לך יפה והוא יתפעל, אז הוא יצא צ'יפס, בלשון הרחוב. מתי הוא גבר? מה אתה מתלהב? מזה מתלת קטן? אז מה נשאר לך בחיים? תמות. שמה אתה חי? כאילו, דוד המלך מגלה לנו סוד. נפשי כגמול עלי, אמו כגמול עלי נפשי. אתה יודע מה אני? אני כמו תינוק שנמצא על אמא שלו. ראיתם פעם תינוק? אוו, אוו, מיהו. הוא מתלהב מכל דבר. אווירון. רבותיי, תראו תינוק, מכל דבר מתפעל. למה? הכל חדש לו. דוד המלך אומר, אני אף פעם לא התיישנתי. נשארתי, הייתי זקן, נער הייתי גם זקנתי, אבל אני כל הזמן נשארתי תינוק, אני כל הזמן כגמול עלי אמו, אני רואה את הבריאה ואני מתפעל כל רגע מחדש. זה אדם שמח. אבל אדם שנכנס להרגל, הוא מסכן.